לפתוח את היום בסשן, זה הרגשה נדירה. הווייב הזה שבן אדם נמצא של no worries כשיש גלים, שהוא לא דואג לכלום, דבר מדהים. לגדול בנתניה זה מדהים, בכל היום בים. החוף מדהים והגולשים פה וייב אחר לגמרי. בגל בקונטיקי, דבר ראשון, הלפטים שם ארוכים יותר. וגם יש יותר קיר, אתה יכול יותר לבצע, וזה כיף. התחלתי לגלוש, אחרי כמה חודשים כבר צברתי ניסיון שאת הידע שהחלתי להעביר הלאה לאנשים שרק מתחילים. ההצלחות הקטנות של להצליח לחתור על גלשן, להצליח לתפוס גל, לעמוד, זה כלי מאוד עוצמתי, מאוד חזק. אני מאוד נהנה מהעבודה, אני חי את זה. שייפר, בדרך כלל אם בן אדם עושה גלשנים, אז זה כל מה שהוא עושה. זה לוקח כל כך הרבה זמן להכין גלשן, כל כך הרבה תשומת לב. אני מאוד מאוד נמשך לגלשנים הלא סימטריים. אני ממש מרגיש שיש לזה יתרון משמעותי. והדרך שאני לוחץ על הגלשן היא לא סימטרית לפרונטסט ולבקסט, אז למה שהגלשן יהיה סימטרי? עשיתי כמה גלשנים כאלה, וממש חוויה לראות את הרעיון הזה אף, לא רק אצלי, אלא בכל העולם. גולש גלים מגיל 9, מאז שאני זוכר את עצמי. כשהייתי ילד הייתי רואה הרבה גולשים טובים בחוף הבית שלי בקונטיקי, כמו גילי זילקה ואלי חזות, שהם גולשים ברמה ממש גבוהה, ולמדתי מהם הרבה. תמיד אני חושב שאני יכול יותר טוב, ומשם הגיעה השתפרות. לגלוש עם לאה זה משהו אחר, כי אנחנו תמיד דוחפות אחת השנייה, מקדמות אחת השנייה, ולגלוש עם עוד חברה, וכיף לחלוק איתה משהו. יצא לי לגלוש עם לאה בחול, בטיולים, פה בארץ, בנתניה. נראה לי לגלוש איתה כל החיים. יש רגע שאתה יוצא סוף היום ואתה אומר, הנה, היום נגמר. אתה רואה את השקיעה, את כולך רטוף, רק יצאת מהמים, אתה מסתכל על הים ואתה אומר, תודה. אתה לא יכול להגיד משהו אחר, אתה אומר, זה יום שהיה שווה לי לחיות בשבילו.